ועכשיו משבר חילופי האשמות בין שר החינוך נפתלי בנט לשר הביטחון אביגדור ליברמן. הבוקר בנט התבטא בעניין התנהלות דובר צה"ל בכל הקשור לפיצוץ מנהרת הטרור אתמול בגבול רצועת עזה. פעולת צה"ל הסירה איום ביטחוני חמור והעבירה מסר ברור. ישראל לא תתנצל על הרג מחבלים, אלא תעשה זאת ככל שידרש. כי הקם להורגך, השכם להורגו. שר הביטחון אביגדור ליברמן יצא להגנת דובר צה"ל ותקף את בנט בחזרה. אסור שתדרוך של דובר צה"ל ישמש עילה להתנפלות בוטה על צה"ל ומפקדיו. התבטאויות מהסוג הזה הן פגיעה חמורה בביטחון ישראל ובצה"ל כולו. אנו נמשיך לפעול בנחישות, בעוצמה ובאחריות למען ביטחון אזרחי ישראל. בעניין הזה ועוד אנחנו רוצים לשוחח עם האלוף במילואים אמירן לוין. לילה טוב לך. ערב טוב. לא התכוונו להרוג בכירים בג'יהאד האיסלאמי, זה היה הציטוט המדויק של דובר צה"ל אתמול בתדרוך לכתבים הצבאיים. אני רק אציין ברשותך שככתב צבאי נכחתי בשני התדרוכים, ונכון שלא נאמרה סליחה שהרגנו, ובכל זאת שורה של ביטחוניסטים יצאו במתקפה ישירה על דובר צה"ל. אני רוצה להגיד קודם כל שפו לצה"ל. צה"ל החובה הראשונית שלו היא להגן על התושבים ועל הריבונות, והוא עשה את זה בצורה מושלמת. הייתה פה הפרה בוטה של השגת גבול, וצה"ל הגיב כפי שצריך. אני חושב שבכלל מיותר לדבר, צריך להמעיט בדיבור, המעשה אמר את שלו יותר חזק מכל דיבור. ולכן יכול להיות שהיה אפשר לדבר קצת אחרת, קצת פחות, אני לא מכיר את השיקולים של דובר צה"ל. יש כן. להניח שלצה"ל היו שיקולים כפי שהוא הוציא את זה. בעיקרון צריך לעשות ומה שפחות לדבר. כן, אבל אלוף במילואים לוין, מה המסר שעובר לצד השני שמתוך שורה של מסרי הרתעה, מה שיוצא בסופו של דבר זה מסרים של מתקפה ועוד מבית? אני אומר, כל הפטפטת היא מיותרת. הפוליטיקאים שלנו לא מתאפקים. תשאירו לצה"ל את העבודה, תשאירו לדובר צה"ל שמתכנן את ההודעות שלו עם הרמטכ"ל, עם חיל המודיעין, על סמך כל מה שהוא יודע ועושה את זה. הפוליטיקאים שלנו מתחרים על אוזן הציבור, על חשבון ביטחון המדינה, וזה לא משנה אם זה מישהו שבצד שאומר שצריך להרגיע ולהתנצל, או מישהו שמתלהם כמו בנט. להשאיר לצה"ל את העבודה ולסתום את הפיות, זה המסר. טוב, המצרים עושים מאמצים רבים להרגיע את השטח. מה הערכה שלך אם הג'יהאד האיסלאמי ינקום, או שהאירוע הזה מאחורינו? תראה, הערכתי שהשקט לא יחזור לגמרי, אולי יהיה לנו כמה ימים או כמה שבועות, אבל זה לא קשור לפעולה. כן. זה קשור לזה שצה"ל עושה עבודה נאמנה, ומצד שני אין את ההמשך של המדינאות. אין מסעים ומתנים, אין גזר לצד המקל האפקטיבי של צה"ל. ולכן אנחנו נהיה עדים מפעם לפעם לעוד ציבור, ולא חשוב אם יקראו לזה נקמה או לא נקמה. הערכתי לשאלתך, יהיה לנו כמה ימים, אולי כמה שבועות שקט, כן. אבל תהיה איזושהי תגובה. אני הייתי שם לב טוב מאוד לאפשרות שישתמשו במנהרה אחרת. זאת אומרת שאתה מניח שאם יקרה משהו, זה אומר שהג'יהאד האיסלאמי יבחר בסבירות כזו או אחרת להשתמש יותר במתקפה דרך מנהרות ולא באמצעות שיגור רקטות? כן. הרקטות זה נשחק. הם ינסו להחזיר באותה מטבע אם הם מסוגלים. אני לא בקי היום, לא יודע כמה מנהרות יש, לא יודע מה צה"ל יודע, וגם אם הייתי יודע לא הייתי אומר, ולכן צריך להיות בכוננות. כפי שאנחנו רואים, צה"ל מוכן, ערוך היטב, ויש לנו על מי לסמוך. טוב, אז עם המציאות המורכבת וההערכה שאתה מביא לנו מהידע האישי שלך, מה החלק של מצרים בתוך המשולש הזה? כמה היא חשובה לנו כרגע? מצרים חשובה לכל הצדדים. אני מזכיר לך שהסיסי היה השושבין של הסכם הפיוס, שאנחנו עוד לא יודעים אם הוא יניב תוצאות, כן. אבל צריך לתת סיכוי, צריך כל הזמן לחפש סדקים בחומת השנאה והירי, לא רק לעסוק במניעת המלחמה, לא רק לעסוק במניעת נפגעים,
לא רק לעסוק בסיכול, אלא לחפש את הדרך לפתור את הסכסוך. זה לא קל, אבל זו בדיוק המשימה של המדינאים. טוב, אלוף במילואים, אמירם לוין, תודה רבה לך. לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה.